שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, ה-18 לינואר 2016. אז באמת, ירח בשור היום, עם אנרגיות שיכולות להפוך את היום הזה למאוד מוצלח מכל מיני בחינות. קודם כל יש משולש לכוכב פלוטו בבוקר בשעה 10, וזה היבט שיכול לתת לנו להתמודד עם אתגרים ועם קשיים בצורה טובה יותר, ונמצוא שוב או מחדש את הכוח שלנו בתוך עצמנו. ולאחר מכן הוא עושה גם משושה לחירון. חירון מדבר על המקומות שבהם אנחנו פצועים, וההיבט הזה יכול באמת להביא תחושת סיפוק על התגברות, על מקומות שאנחנו קצת תקועים בהם כבר הרבה זמן. ואחר כך גם משולש של מרקורי בשעה 3 אחר הצהריים, שאספקט של מעניק לנו את היכולת לתקשר אחד עם, עם השני בסביבה בצורה הרבה יותר נעימה וקולחת, ולהעביר את מה שאנחנו חושבים. וכל אלה הם יוצרים סוג של גגון בשמיים, סוג של משולש שווה צלעות, שהם כל האספקטים האלה עובדים ביחד ויכולים לתת ליום הזה באמת אנרגיה מאוד מיוחדת. והוא יום שהוא טוב גם במובנים של עבודה וגם במובנים אישיים. ואחר כך, בשביל ככה לסיים את היום הזה, ב-10 בלילה יש עוד משולש ליופיטר, שבכלל מביא איתו אופטימיות והרגשה טובה. תזכרו שהתחזיות שלי לימים שלכם הם על האנרגיה הכללית בשמיים. איך אתם מקבלים את זה במפה האישית שלכם? צריך לבדוק. יש אנשים שזה ישפיע עליהם יותר, יש אנשים שזה ישפיע עליהם פחות. אבל אני מראה לכם את פוטנציאל מזג האוויר האנרגטי שיש באותו יום. דבר אחד שאני כן רוצה לדבר עליו, שממש ב-12 בלילה יש כבר אספקט הרבה פחות נוח, 150 לוונוס. אם אתם נשארים מרים עד שעה כזאת, שימו לב למצב רוח שלכם בזמן הזה, יכול להיות שתרגישו קצת לא מסופקים, קצת מבואסים, לא לשים לזה יותר מדי לב. דבר אחד נוסף שרציתי לדבר איתכם עליו, זה שוונוס נמצאת בהיבט מרובע ליופיטר בשמיים. זה אספקט שיכול גם לגרום לנו לרצות דברים מתוקים ושמנים, או להוציא על עצמנו כסף על תענוגות חומריים כלשהם, או חושיים כלשהם. אז רק לשים לב גם לזה. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, שיהיה לכם יום מצוין.